סיכמנו שכשנגיע לגיל 30 נתחיל, אז בעצם הוא חיכה שאני אהיה מוכן. ואנחנו בעצם עשינו את כל הבדיקות, מצאנו תורמת ביציות, עשו את העוברים, ואחרי זה מצאנו מישהי שרצתה להיות הפונדקאית. מבחינתי הרגשתי שכאילו זה meant to be. היא נולדה באותו חודש כמוני, יש בינינו הפרש של שנה. יש לה חתולים, יש לה כלבים, היא מאוד אוהבת חיות. בלידה האחרונה שלה היא קיבלה עירוי דם, ואז נכנס איזשהו נוגדן. ואז צריך לבדוק שאין אותו לא לי, ובסוף גם לא לתורמת ביצית. לקבל הפניה, לעשות את הבדיקות, לקבל את ההפניה למרפאה, לבנק דם שיעשה את זה, לשלוח את הבדיקות, חודש לחכות. כל הדבר הזה לקח כל כך הרבה זמן, והיא כבר התחילה לאבד סבלנות. באיזשהו שלב היה ממש משבר ביחסים, שהיא אמרה שהיא מרגישה שזה קשר נורא עסקי. וזה היה ממש זמן קצר אחרי שאמרתי לה שיש פה מלחמה, ושלחתי לה תמונה שלי על מדים. גם ראיתי שאין כל כך התעניינות, אין יחס, אין גם מהצד שלה שום התעניינות אם אנחנו בסדר. אמרתי לך שיש פה מלחמה. היא אמרה לנו שהיא ממשיכה הלאה. לא רצתה שום קשר איתנו. התחלנו במקביל, הליך נוסף בארגנטינה. אז כרגע אנחנו עומדים במצב שבו יש לנו עוברים בקנדה מחפשים פונדקאית, ויש לנו עוברים בארגנטינה ומחפשים פונדקאית. בואו נקווה שבארגנטינה זה ילך יותר מהר. אנחנו תמיד נדע שהילדים הם במקום הראשון. שאם קורה משהו ומחליטים להיפרד, אנחנו יודעים כמה מכוער זה יכול להיות, ושיכולים גם להשתמש בילדים כנשק. וזה משהו שאתה גם לא מוכן שיקרה במשרד. הורות, אני חושב שזה משהו שהוא תפקיד. אתה פשוט נכנס לתוך זה, ואז עם הזמן אתה לומד. זה לא שפתאום אתה יודע איך להיות הורה, וזהו, אז עכשיו אתה יודע. גם ילד שהוא קטן, הוא מישהו עם זכויות. זה משהו שמאוד חשוב לי גם באופן אישי וגם בעבודה שלי. תמיד הטובה של הילדים היא מקום ראשון. אמרו לי, אתה עדיין לא אבא, אז איך אתה יודע? קודם כל זה גם עניין של ניסיון. אני בתור ילד, הייתה לי את ההרגשה הזאת שהמבוגרים מעדיפים את הטובה שלהם על הטובה שלי. בתור ילד. זה לא שיש איזושהי תווית שאני הורה, אז עכשיו אני יודע איך להתנהג. קל וחומר, מתי שיש הליכים משפטיים ומעורבים שם הרבה רגשות, שאז אפילו פרופסורים גדולים באוניברסיטה הופכים להיות המטומטם באדם. הסוגיות שיש לנו היום של תחום דיני משפחה, עם כל העניין של הפריון וההולדה, כל הבעיות החדשות האלה זה משהו שאנחנו יודעים להתמודד איתו והם מגיעים לפתחנו, ואנחנו מאוד מאוד גאים בכך שאנחנו מובילים את התחום הזה של דיני משפחה לכל משפחה.